tam celém? T'étais vraiment. Mas... Attends, ouais. Mais ouais, moi c'est. T'as dit, t'as mis autant de médailles? Lola, mais. Lola, Kulan aurait mis des. Moi c'est. Oh, Michel et Naïm. Chio! Yo! Chio! Rod, blin! Moi c'est. Ima. Ima, là. Moi c'est. לא יודע, גם אסור לטוס שם. תראה, זה זז, זה זז. אבל זה יורד למטה. הוא יורד למטה, תראה, הוא מתחיל לרדת. וואו! אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתים יותר מדי? לא, לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? אתה נשאר עיניים. שיו! וואו! שיו! שיו! רוד, בלין! מה זה?